בדרך לנה נכדתי שאלה אותי, פטל קוראים לה, היא שאלה אותי, אבא, סבא, אתה תזכיר אותנו? אז אמרתי לה, בטח, כי בגללכם אני פה. אז הנה, פה הנכדים שלי גם באו לבקר. אפתח בציטוט משל פרופסור לייבוביץ'. מה שנעשה בשכם הוא ככל מעשה הדיכוי והרשע המבוצעים בשטחים. תוצאה הכרחית מעצם העובדה שאנחנו מקיימים שלטון כיבושי על עם אחר. שלטון כזה אי אפשר שלא ינהג בכל דרך הדיכוי והרשע, והדרישה שימנע ממעשים כאלו היא כדרישה שלא להירטב בהליכה בגשם. כמה מילים על עצמי, אני נולדתי בתל אביב למשפחה של מהגרים. תודעתי והשקפת עולמי עוצבו בהשפעת הבית הפרולטרי והמסגרות בהם למדתי ואליהן השתייכתי. אני יציר המאה ה-20, המאה של האידיאולוגיות הגדולות, ואין לטעת בי, אני סוציאליסט. הסוציאליזם היה נדבך של הרעיונות של המהפכה הצרפתית. אמנם המתכון היה מוצלח, אבל התבשיל הוקדח. עדיין מבריחות פה בשם בהיסוס האידאות האלה, מסתתרות כמו שחקן מחליף מאחורי הקלעים של הבמה, ומחכים וממתינים לשחקן הראשי שיש בו רגל, ואז במאי ההיסטוריה יזמינו לקדמת הבמה. אני מתרגש קצת. אני מבקש להתמקד בעיקר בשני נושאים, קדושת החיים וזכויות האדם, שני נושאים השזורים זה בזה. אפתח בבית משירו של פרידריך שילר, עוד אל השמחה, שאפשר לתרגמו גם לשמחה מזמור שיר, שיר ששימש השראה למלחין בטהובן בכתיבת הסימפוניה התשיעית שלו, המוקדשת לרוח ולחירות האדם. את השיר של שילר למדתי בבית הספר התיכון בתל אביב. למרות שלא הוספתי אותו לתפילת 18 שלי בכל בוקר, אבל את הבית שאצטט אני זוכר כי השפיע עליי מאוד ועמוקות. ובו המשורר מתאר את המקור ממנו אנו שואבים את חירותנו וזכויותינו, מהכוכבים במסילתם. אציין גם שאירופה בחרה בשיר הזה כהמנונה. השמחה הינה מנוע, אשר ינה מלא תבל. בזכותה עולם הינוע, גלגלה והיא תגלגל. מנבטים פרחים תפריח, במרחב גרמים תגול. מקצה תבל חמה תזריח, תגל נסתר מעין הכל. כגרמי שחקים ילכו, במסילתם בשמי מרום. לכו אחים, בגיל ותום, כגיבורים את ינצחו. לא תרצח הוא הציווי האולטימטיבי בתורה, האוסר על קטילת אדם. בעיניי זהו ציווי מוחלט, ולא התייחס לפרשנויות של ראשונים ואחרונים, כולל תורת המלך, פטריה רעילה וממאירה ביותר על הרעיון האוניברסלי של הציווי. את שני הרעיונות המכוננים הללו, ישראל, הקוראת לעצמה דמוקרטית, מבזה ומרוקנת מתוכנם. את המקור ההומניסטי של הדמוקרטיה הם דוקרים בחרב ומשאירים אותו לדמם בראש חוצות. וכמו קאטה הזקן ברומא, גם אם עלה אתכם קצת, אקרא לסיום הכיבוש והאפליה בישראל ואף אפרט. הפגיעה החמורה ביותר היא כלפי פלסטינים משני צידי הקו הירוק. בתחומי הקו הירוק המיעוט הפלסטיני מופלה ומודר באמצעות חוקים, תקנות ונהלים. חוקי קרקעות חונקים את ההתפתחות הדמוגרפית של
ערבי ישראל. המדינה מונעת הכרה ביישובים, בעיקר בנגב, שולל זכויות מוניציפליות בסיסיות ובנייה בלתי חוקית במרכאות. גוררת הריסות של בתים. והטרנד החדש, חוקי הנאמנות, מתנים תקציבים במילוי תנאים מקבילים. חוק ההדחה הנידון בכנסת יאפשר להדיח ח"כים ערביים כגחמה, ובכלל זכויות הפלסטינים מותנות בקיום נאמנות כלפי השלטון ועקרונותיו הכיתתיים. אז הנצורה, הגדה המערבית כבר עברה את שלב הכיבוש, הלגיטימי בהתבסס על אמנות בינלאומיות עד להסדר. על פי הגדרתו של פרופסור רוני פרחל, אנו נמצאים, הכיבוש נמצא בשלב עמוק של, בשלב הקולוניאליסטי שלו. הנתינים סובלים משטר של גזל, דיכוי, ניצול, נמצאים תחת מערכת חוקים נפרדת ממאות אלפי היהודים המתנחלים החיים שם, והזכאים לזכויות מלאות ועוד הטבות כהנה וכהנה. היד קלה על ההגה, חיי אדם זולים, דם פלסטיני לא נחשב. כ600,000 פלסטינים יושבים בכלא במעצר מנהלי. בשטחי C, האסטרטגיה היא סילוק כמה שיותר פלסטינים לטובת מתנחלים ולכל מטרה שרירותית אחרת. כאן עשה גם את רמטו קצר לספר על חוויות, שתי חוויות שאני עברתי. אחת היא במחצית המאה, במחצית השנייה של שנות ה-90, אחד מסיעי הריסות הבתים בשטחי C ובמזרח ירושלים. לאט הג'אבר הורסים את הבית באזור חברון כמה פעמים, ויחד עם הוועד נגד הריסת בתים בונים מחדש. בפעם האחרונה המשפחה הביעה התנגדות. הבת הצעירה כבת 15 הוכתה מכות נמרצות בידי החיילים. בביקור שערכנו הנערה קיבלה אותנו במאור פנים ובחיוך מלבב. תראו מה עשיתם לה, אמר עתה, החזרתם לה את מאור הפנים. הסוף גם היה טוב, ודרך שתדלנות אושרה בניית ביתו כחוק. שנות האינתיפאדה, אני מתלווה ליוצר הקולנועי אבי מוגרבי לכפרים נצורים צפונית לשכם, כדי לאתר חומרים לסרט דוקומנטרי שהוא הכין. מסתובבים, מראיינים, מפשפשים, שום דבר מעניין, אומר אבי. בוא נחזור. בדרך החוצה יש מפגש המוביל לשכם, ובמקום נקודת מחסום, לפעמים מאוישת, לפעמים פרוצה. בוא נצלם את היוצאים והבאים, אני מציע. שום דבר מיוחד. לפתע מגיח אמר בענן אבק, וחרב עוד ג'יפ. סגור, אומר המפקד. בין הבאים, חולה שחוזר אחרי ניתוח, כולו דואב. אמבולנס מנסה להעביר יולדת. אם וביתה בת ה-10 מבקשות לבקר את אביהן בשכם. נית, הילדה פורצת בבכי קורע לב, עיניה מביעות חרדה. עבדכם מתקרב, אוסף אותה לחיקו, מלטף את שערה. היא נרגעת, מצלמים. בהפוגה מתקשר לחטיבה, משווע להתחשבות. כמו שהגיחו בענן האבק, כך גם נמוגו, ועל הסרטון אבי קיבל פרס בברלין, והוא נכלל בסרט הדוקומנטרי שלו שנקרא נקום אחת משני עיניי, אם אתם זוכרים. יש שביב של תקווה שהכיבוש הקולוניאליסטי יסתיים. אם לא בידי המנהיגים, אז בידי הכוכבים במסילתם, ובעזרת דחיפה של מאות הפעילים ואלפי הפעילות בארגוני המחאה וזכויות אדם שמלווים ואף ילדים לבתי הספר פן יוקו בידי מתנחלים, שעומדים כתף אל כתף עם החקלאים הפלסטינים במסיקי הזיתים, שמספרים יריות ועולים לרועים בבקעת הירדן, לאלו שמקימים טורבינות ופאנלים להפקת חשמל לרווחת החקלאים, לארגונים שמדווחים על הנעשה בכל אתר ואתר, ולארגונים פרטיים המספקים שעד משפטי. לכולם יחד, הכבוד בעיקר, כל אחד בנפרד וכולם ביחד,
שותפים לפרס ולהוקרה. אבקש להזכיר כמה מידידותיי וידידיי וחבריי ממקומות ותחומים שונים של הפעילות שלי, את דפנה בנאי מהבקעה ומחסום ווץ', את אראלה גונייבסקי ועד קריניס מקבוצת הכפרים, את חיה נוח מהנגב ומפורום הכרה, מפורום דו קיום לשוויון אזרחי בנגב, את עזרא נאווי מדרום הר חברון ותאיוף, את אריק אשרמן ומהמסיקים ואין סוף פעילויות אחרות משומרי משפט, את דומה ענבר שידו בכל החל מסיוע לחולים ועד כדורגל וכלה בנופשי ים, ואחרון חביב את עמוס גבירץ כאח התאום לי. הרשימה ארוכה, אבל יש הרבה מאוד פעילות ופעילים שהייתי צריך לקרוא את שמם גם. פתחתי את ההמנון לסולידריות הישראלית פלסטינית, ודאי ישירו חבריי שותפיי לפרס, בסם הרמין ורמי אלחנן, אותם אני מברך כל יום על הסימביוזה המופלאה השוררת ביניהם. פתחתי בתקווה ואסיים בכמה שורות משירו של סמיח אל קאסם, כרטיס נסיעה, המבקש מרוצחו לממש את חלומותיו ותקוותיו. כמה טרגי לדור שלא הצליח לממשן. ומשירו של שאול טשרניחובסקי, אני מאמין. אז נתחיל בסמיח. כאשר ארצח באחד הימים, הרוצח ימצא בכיסי כרטיסי נסיעה. אחד אל השלום, אחד אל השדות והמטר, ואחד אל מצפון האדם. אנא, אל תניח לכרטיסים רוצחי יקר, אנא, סע איתם. השיר של טשרניחובסקי, שחקי, שחקי על החלומות, זה אני החולם שח. שחקי באדם האמין, כי עודני מאמין. אאמינה גם בעתיד, אף אם ירחק זה היום, אך בו יבוא ישא שלום, אז הוא ברכה לאום מלאום.